במזרח אירופה, והטעם שלו הוא כמו פירות יער. מגוון לפטל לתות. וזה? או, זה חלק מהקטיף העצמי שלנו. אה, יש לנו קטיף עצמי, מתי? קטיף עצמי שלנו נערך מדי יום, כולל סופי שבוע. מה קוטפים? מה קוטפים? מה קוטפים? קוטפים תותים ושלל ירקות, ויש לנו בתוך מתחם גם פרדס תפוזים, מזן שמרותי, שכבר כמעט לא רואים אותו היום. טעים, טעים. כן, ועגבניות שרי, וכמו שאני... אני רוצה לבוא לכם כל הזמן. בכיף. כל הזמן. כן. היופי שזה עושה גיבוש משפחתי, שכל המשפחה יוצא לשדה, והילדים רואים איפה גדלים התותים. ולא אוכלים תותים עד שהבטן שלה מתפוצצת, יש לומר. כן, ואני חושבת שאנחנו המקום היחיד בעולם שאת רואה בני שנתיים תופסים גזר ומקרסמים אותו. איזה חלק מהאדמה. שלום, מה נשמע? בוקר טוב. היי נמי. אחד מלא דברים עם תותים. שימו לב, הצבע, הצורה. הוא תמיד את מילד ועד מבוגר. וכמה דברים, כמה...